מסביבי ואני מתרגש עד למאוד. אני רואה פה קהל עצום של בני תורה, צעירים, מבוגרים, אשרינו, מה טוב חלקנו. כל כך הרבה רבנים, שיעורים מופלאים, והמזון מספק ומרווה את סימונם לשנים רבות. יום אחד, יומיים, 3 ימים בשנה. יש בקוראן להפך את אדם להיות איש אחר, להאמין בפסגות אחרות, לצלול לעומקים שלא פגש עד אז. התלמוד תורה דרבים שאנחנו זוכים בו, זה תלמוד תורה שנותן כוחות אדירים לכלל ישראל. כשאני עומד שם מעל הדוכן, רואה את המוני בית ישראל, שבאים, יושבים ועומדים בצדדים, כל הכיוונים, בחלונות, בעזרת נשים, אני מבין שיש פה מעמד מיוחד במינו, שמביא את האנשים מתוך השקעה אדירה של הישיבה.